אחים יקרים, למה הערבים מתעללים בנו? למה הערבים פוגעים בנו בצורה כל כך קשה? יותר מהנאצים. כשהנאצים רצחו 6 מיליון יהודים, הם גם התעללו, אבל בעיקר השמדה בתאי הגזים. לא עריפת ראשים, שריפות, לקשור תינוק לאבא שלו, עם חוד תיל, להכניס תינוק לתנור, לתת לאמא לראות. לא ברמה המזוויעה הזאת. למה? למה? עוד איפה ראיתם עם בעולם שמתנהג ככה, מתעלל ככה? פרא אדם. חטופים מתחת לאדמה. מי יודע מה עושים להם? היה פה בבית כנסת, אחד שיושב פה, היה בשבי הסורי. כמה שנים הוא היה בשבי. אני לא רוצה אפילו לספר לכם מה עשו לו. איזה התעללויות. איזה כאבי תופת. מי יודע מה הם עושים שם? לגברים, לנשים. כולם חושבים שרק את הנשים הם פוגעים בהם. יש מידע מדויק שהם פוגעים גם בגברים רק כדי להשפיל אותם. אחים יקרים ואהובים, למה ככה? כי עם ישראל צריך להתעורר. וכשהקדוש ברוך הוא נותן מכה קטנה, אז ההתעוררות היא קטנה. וקיבלנו הרבה מכות קטנות. והיה הרבה התעוררויות קטנות. אבל אם אנחנו עכשיו מגיעים לגאולה, אז לא מספיק ציר קטן. צריך ציר גדול. אישה לפני שהיא יולדת, יש לה צירים. ולפני הלידה ממש הצירים נעשים יותר ויותר כואבים. ומה שהיה עכשיו זה נקרא עדיין ציר בינוני. זה לא הציר הגדול. שלא יבוא הציר הגדול, יהיה רצון שנקבל הפידורל. אבל תבינו רבותיי, לפעמים מאוחר מדי לקחת הפידורל. תשאלו אישה שנכנסה לחדר לידה, ואחרי הצירים, שהתחילו לצירים, היא רוצה הפידורל, לא תמיד היא יכולה עכשיו לקחת. את גם בשלב שאת לא יכולה לקחת הפידורל. תבינו רבותיי, הצפון מחומש ברמה מבהילה. אם הם היו מפחדים מאיתנו, הם לא היו אומרים בריש גלי, אנחנו מוכנים למלחמה. יאללה. הם אומרים את זה. אנחנו רוצים מלחמה. מוכנים למלחמה. הרי הם יודעים שמדינת ישראל היא מדינה גרעינית. הם יודעים שיש לנו נשק שיכול להפוך אותם לאפר. גם איראן יודעת את זה. אבל הם מבינים שאם עכשיו הם לא יתאחדו כולם, זה לא יקרה. עכשיו זה שעת השין שלהם. למה זה שעת השין שלהם? כי כל העולם נגדנו. יש התקוממות מוסלמית בכל האוניברסיטאות בעולם. יש פריצת דרך בתגובה של איראן כלפינו, הם יעיזו לשלוח אלינו 600 טון חומר נפץ. הם לא היו עושים את זה אם לא היו מכינים את השטח טוב, הם יודעים שתבוא תגובה הרי. הם הכינו את עצמם לספיגה. יש להם אלפי כטב"מים שהם מייצרים משודרגים עם טכנולוגיה מרוסיה וסין. מפעלים שמייצרים בחודש מאות ואלפי כטב"מים חדשים, כל חודש. הם כבר שלחו חלק לרוסיה שהשתמשה נגד אוקראינה, וגרמה נזק איום ונורא. וסין מצטרפת אליהם ומערכת את ראשי הטרור הזה אצלה. ורוסיה גם מתחברת אליהם. והאום, שהוא אוהד אותם, והראש שלו הוא ידיד שלהם הכי טוב, כבר מקבלים החלטה על הכרה במדינה פלסטינית. נגד רצוננו. הם החליטו כבר, הם מחליטים.
ברוב אדיר. רק 9 מתנגדים ועוד איזה 20 נמנעים. כולם הסכימו. אתם מבינים לאן אנחנו הולכים? ולחיזבאללה יש נשק היום ונורא, הם עוד לא השתמשו ברבע ממנו. עכשיו הם עושים איתנו פינג פונג בקטנות. הם עוד לא השתמשו בנשק הגדול שלהם. מה שראינו זה ציר קטן, יש להם את הנוחבה שלהם, את, ה... לא זה, יש, את, ה... את היחידה המיוחדת, לא זוכר זה, איך זה נקרא? נוחבה זה נקרא? יש להם איזו יחידה נראה לי, איך? לא משנה, זכותם לדגל באדם. יש להם איזו יחידה מסוכנת, איומה ונוראית, שמתאמנת כבר חודשים, שרוצה להגיע לארץ. מחכה לשנייה שהיא תשתחרר על הארץ. ובסוריה, רבותיי, מזרימים המון המון כוחות לסוריה, מאיראן, בשקט בשקט. עשרות, מאות, עשרות, מאות, מטוסים נוחתים, וכוחות נוחתים שם, כוחות על גבי כוחות, כוחות על גבי כוחות. ואנחנו יושבים פה ולא יכולים לעשות כלום, וגם אם אנחנו כבר רוצים לעשות, אז הידידה הכי טובה שלנו תוקעת לנו סכין בגב. אין נשק. אין נשק. זאת אומרת שעכשיו זה הזמן הכי מסוגל מבחינת העולם המוסלמי לפגוע בנו, להקוט בנו בבטן הרכה. ולכן קחו בחשבון שיכול להיות שבזמן הקרוב יהיה ציר נוסף. הזמן הממש קרוב. כי זה ההזדמנות שלהם שאנחנו אבלים, מוקים, כואבים, המון חיילים וחיילות שלנו, קטועי ידיים, קטועי רגליים, פגועים. המצב של, של המשפחות, המשפחות מרוסקות. ברוך השם, אבל יש לנו חוסן לאומי. כולם בכל הכוח, עד הניצחון.